מחוץ לבועה, שמחים שאתם איתנו. שלום לרות מרגולין, דוברת התנועה לאיכות השלטון. תכף נשמע ממך קצת איך מגיעים לממשל איכותי. ותחילה, אני שמחה להגיד שלום לציקי רז, מנהל תחום משקיעים בקהילה בבנק בינלאומי. שלום וברכה. ברוך הבא. אז ספר לנו ככה על שיתוף הפעולה של הבנק עם הקהילה. אז הבנק עובד מזה כעשור קצת יותר עם מעורבות ושיתופי פעולה בקהילה. אנחנו נמצאים גם בפריפריה החברתית, גם בפריפריה הגיאוגרפית, כאשר הדגש, הליבה, היא עבודה עם, בעיקר עם בני נוער, לא רק אבל גם. ואנחנו משתדלים במקומות שבהם אנחנו יכולים לייצר ערך מוסף באמצעות מתנדבי הבנק, עובדי הבנק, להיות שם. איזה יופי. כן. אחת התוכניות שאתם מפעילים היא נקודת מפנה שמיועדת לבני נוער, ואני מבינה שלאחרונה גם התחדשתם בשם חדש, אז אני אשמח שתספר על זה, וגם תיתן לנו קצת פרטים על איזה גילאים אנחנו מדברים. אז נכון, היום תוכנית הדגל למעשה המרכזית היא תוכנית שנקראת מאמינים בך, בעבר זה נקרא נקודת מפנה. מאמינים בך קצת, מזכירו לי גם את הסלוגן של המשקיעים בך, אבל חשבנו שנכון, מתאים וראוי ללכת למקומות כשמדובר במעורבות חברתית, למקום שבו מייצרים ביחד את האמונה שכל אחד יכול להגיע ולהשיג דברים בכוחות עצמו. מהמקום הזה ממש. ולכן אני חושב שזה כותרת די טובה ומתאימה. הגילאים הם בטווחים שהחל מכיתות א' וב' וכלה בכיתות י' י"ב. שוב, זה יכול להיות מבתי ספר יסודיים, דרך חטיבות ביניים ותיכונים. הספקטרום הוא רחב, וכמו שאמרתי, אנחנו גם נוגעים באוכלוסיות נוספות גם כן. איזה יופי. ומי נותן לכם את המידע לגבי אותם נתונים לגבי הנוער? אז אנחנו עובדים כגוף עסקי עם ארגון שנקרא מתן משקיעים בקהילה, שהגוף הזה למעשה הוא גוף מקשר, מתכלל בינינו לבין אותם עמותות, ארגונים ושאר המסגרות, והבדיקה נעשית על ידו. בשיתוף כמובן איתנו, וכן גם בנייה של תוכניות עבודה קדימה, כי הדברים צריכים להיות סדורים, כדי שנוכל לעשות את זה בצורה המיטבית והנכונה ביותר. אז מה אתם עושים בעצם בתוכנית הדגל? מה אז, לך למעשה הנערים מקבלים ושותפים לו? אז בואו נראה ככה, נפרוט את כן. זה למטה לשטח. בבקשה. אנחנו עושים מספר מיזמים, אני אתן כמה דוגמאות שמבוצעות. למשל, גוף שנקרא יוניסטרים, שאיתו אנחנו עובדים בשיתוף פעולה הדוק, שבו אנחנו מלווים בני נוער מכיתות ט' י' במהלך 3 שנים, בתחום היזמות העסקית. החל מלהגות את הרעיון למוצר אב טיפוס כזה או אחר, דרך תוכנית עסקית ממש, שכוללת שיווק ומחירות, וכל מה שצריך לבצע בדרך כדי לייצר בסוף הדרך מוצר שלם מוגמר. וזה באמת מסוג הדברים שעוד פעם, מאוד צריך ככה להיות רגישים, כי זה אמצעי וזה לא מטרה. בוא. היזמות העסקית היא אמצעי, כשהמטרה זה שאותו נער או נערה ייקחו חלק בתהליך שכזה, ההתמדה, להיות במשהו שאחרי זה נותן פירות, וכמובן החשיפה והשארת עולמם כדי להקנות להם את אותם כלים שבעתיד ייתנו להם ערכים מוספים לכשיהיו גדולים. Okay. וזה מאוד חשוב. וזה אחת התוכניות שאנחנו מבצעים. תוכנית דרך נוספת שבה אנחנו מעורבים, זה תוכנית בשם אבות ובנים על המגרש. שאני באופן אישי גם חוויתי עם הבן. כן, כן, תוכנית שגם חוויתי באופן אישי עם הבן שלי. אנחנו מגיעים עם קבוצה שבנינו בבנק של אבות ובנים, יחד עם קבוצת הכדורגל הייצוגית של הבנק, למקומות שבהם נערכים מדי שבוע אימונים של אבות ובנים, גילאי 10 עד 14 הבנים, ששם הקשר בין האב לבן הוא לא קשר שוטף ביום יום, מכל מיני סיבות כאלו ואחרות, ובאמצעות משחק הכדורגל, שאנחנו משחקים איתם גם יחד, אנחנו מחזקים את הקשר הזה גם לבנים וגם לאבות, ואני יכול לומר שזה לפעמים מרגש לראות ילד מפקיע גול ורץ לאבא ומחבק, ולעמוד כך מן הצד ולהסתכל, זה אחד הדברים היותר מרגשים שאני באופן אישי נתקלתי, ואנחנו עושים את זה במספר רב של מקומות בארץ, את המשחקים האלו ואת האימונים מדי שבוע, מדי חודש. אז זה יופי. כן. מי בעצם מפעיל את הפרויקטים? מתנדבים מהבנק? אז הפרויקטים כולם נעשים על ידי מתנדבים מתוך הבנק, החל מרמת הסניפים, פקידים, מנהלי סניפים, ועד לבחירי הבנק ששותפים גם בחלק מהמיזמים. זה חוצה את כל עובדי הבנק, ואני יכול לומר, אני קורא לזה אצלנו,
הדבקה חיובית, שאותו אחד שכן יוצא ומתנדב, והוא שותף ומעורב בחוויה התנדבותית שכזו, כשהוא חוזר לסניף, כשהוא חוזר למסגרת, כשהוא חוזר ליחידה ולמחלקה, הוא מצליח להדביק גם את האחרים סביבו. ואני רואה בזה ערך נוסף, מוסף, בנושא של נתינה. כי זה ממשיך אחרי זה הלאה. ויש שיתופי פעולה עם הרשויות המקומיות? אז מטבע הדברים, מכיוון שמרבית המיזמים מבוצעים על פני כל הארץ, ובחלק מהם זה מבוצע במוסדות, במבנים ששייכים לשלטון המקומי, באולמות ספורט למשל, אז יש שיתוף גם של הרשויות המקומיות. זה שוב כחלק ממה שאנחנו עושים בשוטף. ואיך הפריסה של הפרויקטים ברמה הארצית? אז קל לנו. אני מודה ומתוודא, כי כשאתה בגוף עסקי שפרוס על כ-160 נקודות בכל הארץ, אז קל מאוד להביא גם למיזמים שהם רחוקים, החל מקריית שמונה וכלה בדרום באילת, אנחנו יכולים להביא כמעט לכל מיזם, כמעט בכל נקודה בארץ, כדי לייצר את החיבור הזה ואת המעורבות הזאת עם הקהילה. וואו, ציקי, תודה רבה, זה היה מרתק. תישאר איתנו, רות, מה שלומך? מצוין. יופי, על מה אנחנו מדברים?